אז ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים למכון וניר בירושלים. שמי דולי תמנוביץ' ממחלקת שכנים בים התיכון במכון. אני רוצה להתחיל בתודות, לכן כבר הודיתי, אבל תודה שוב שהגעתם היום. אני מודה לפרופסור גבריאל מוטקין, ראש המכון, שאפשר את קיום הערב, וכן ליהודה שנב ואביגיל יעקובסון, ראשי המחלקה בתחילת השנה והיום על תמיכתם. בנוסף, אני מודה לעובדי המכון שסייעו בארגון וקיום הערב, ואני מקווה שגם בהצלחתו. לפי סדר אלפביתי, נרי לידר, שולמית לרון, דנאי מרקס, תמר עבדי שכבר זכיתם להכיר, אייל אפרון ויונה רצון, תודה רבה לכם. לבסוף אני מבקש מאוד להודות לדוברים שהגיעו כדי להשכיל אותנו הערב, רפי גרין, דוקטור אורי גולדברג, דוקטור איתן קליין וליושבת הראש, פרופסור אלה לנדאו תסרון, תודה רבה. שבוע שעבר פרסמנו את ההזמנה לערב הדיון בדף הפייסבוק של המכון. שתי התגובות הראשונות שקיבלנו היו טענה בערבית שדאש היא תוצר של אמריקה, וטענה בעברית שדאעש הורגים ועושים את כל מה שאינו אסלאם. אז זהו שלא. כל אחת מהטענות נשמעת בקרב סקטור אחר, אבל כל אחת מהן גם שגורה פחות או יותר באותו הסקטור. ושתיהן מלמדות לדעתי כמה חשוב להבין באמת את מה שאנחנו חושבים שאנחנו כבר יודעים בהקשר המקומי ובהקשר האזורי. מחלקת שכנים בים התיכון, מכון וניר בירושלים, מבקדת לחשוף את הציבור לידע ולמחקרים על אודות הסכסוך המתמשך בסוריה-עיראק, ועל ארגון המדינה האסלאמי שהוא חלק אינטגרלי ממנו. ערב הדיון שלפנינו הוא אחד מתוך סדרה של מפגשים. לפני קרוב לשנה קיימנו ערב שעסק באידיאולוגיה של דאעש ובזו של חיזבאללה, שני ארגונים יריבים שנלחמים מלחמת חורמה זה בזה. ביוני השנה קיימנו סדנה בינלאומית בנושא הפליטים מסוריה-עיראק וקליטתם או אי-קליטתם במערב. ובחודש נובמבר נקיים סדנה בינלאומית נוספת שבה ידונו השפעות הסכם סייקס-פיקו על המזרח התיכון כיום, ובתוך כך גם על עלייה של אידיאולוגיה עכשווית דקולוניאליסטית, דוגמה זו של דאעש. ערב הדיון שלפנינו מוקדש לאחד ממפעלי התרבות של דאעש, שזוכה לחשיפה רבה, חשיפה של דאעש, הרס עתיקות. בניגוד להערות הפייסבוק שציטטתי קודם, אני חושב שנלמד היום שמדובר בתופעה מורכבת, שיש לה סיבות מגוונות, ושמנוהלת באופן מתוחכם, במטרה להעצים את דאעש, גם מבחינה פוליטית, גם מבחינה אידיאולוגית, גם בחשיפה למדיה וגם משאבים כלכליים. אני מאחל לכולנו ערב מלמד ומעביר את השרביט לאלה. תודה רבה. ערב טוב. עידו הודה לכולם עכשיו הזמן להודות לו עצמו, שהוא יזם וארגן את הערב הזה, שיעסוק בתופעה אחת מסוימת של דאעש. מדובר בניתוץ ממש של פסלים ומבנים, אבל גם בניתוץ של דימוי, כמו שנקרא הערב הזה, ככל שהפסלים והמבנים האלה הם סמל ודימוי לתרבות המערב, שאותה המדינה האסלאמית מתאבת ומנסה ושואפת להרוס. לפני שנפנה לזווית הזאת של המדינה האסלאמית ואל שלושת המרצים, אני אומר כמה מילים על המדינה הזאת וכיצד היא נוצרה. באופן כללי ביותר אפשר יהיה בוודאי להתווכח כמעט על כל נקודה, אבל הרעיון הוא לתת שלד. המדינה הוכרזה ביוני 2014, אבל אנחנו נלך כמה שנים אחורנית כדי להבין איך היא נוצרה. איש המפתח, אבו מוסעב א-זרקאווי, ירדני, יליד 1966. בנעוריו הוא ישב בכלי הירדני על סמים ועבירות מן הסוג הזה. הוא ניצל מן הפשע, כמו שקורה הרבה פעמים, על ידי פנייה אל הדת. משם הוא הגיע לקיצוניות ולטרור. הוא עסק בטרור הרבה מאוד שנים. הוא הגיע לאפגניסטן, חזר לירדן, ישב שוב בכלא הירדני, הפעם על טרור. יפה. אחרי 5 שנים בכלא, ב-1999 הוא שוחרר בירדן, והגיע שוב לאפגניסטן. מה שאתם רואים על הלוח, אלה משלבים העיקריים בהקמת המדינה, שאני אזכיר אותם בקצרה. בסוף שנת 2000 זרקאווי הקים באפגניסטן את ארגון התאוחיד והג'יהאד, שפירושו מונותאיזם וג'יהאד, בחסות אל-קאידה ובין לאדן. זרקאווי עמד בראשו. שנתיים אחר כך, ב-2002, הוא והארגון עברו לעיראק. ב-2003 האמריקאים פלשו לעיראק, שם הם נתקלו בהתנגדות של
כל מיני קבוצות, עד היום המרומה הזאת לא הסתיימה, בין היתר זרקאווי ואנשיו. ב-2004 איחדו כוחות, זרקאווי יצרף את הארגון שלו לאלקאידה באופן רשמי, יש טקס מסוים מיוחד לדבר הזה, והוא הפך בעצם הארגון הזה, מונותאיזם וג'יהאד, הפך לשלוחה של אלקאידה בעיראק. זרקאווי נהרג בהפצצה אמריקאית ב-2006, תומכיו שינו את שם הארגון, במקום תנועת מונותאיזם וג'יהאד, הם הפכו להמדינה האסלאמית בעיראק. בראשה עמד אחד, אדם די, במערב לפחות, זמן די רב, לא היה ברור מיהו ואם הוא קיים בכלל, אבו עומר אל-בגדדי, ברור שהוא היה קיים כי הוא נהרג ב-2010, והארגון כמעט חוסל. יורשו הצליח לשקם את הארגון והכריז על חליפות ועל עצמו כחליף ביוני 2014. היורש הזה זה המנהיג העומד בראש עד היום, אבו בקר אל-בגדדי. כך קמה דאעש, שזה קיצור של השם בערבית, דאולת אל-אסלאם פיל עיראק ושם, שזה אומר מדינת האסלאם בעיראק וסוריה. ואת השלבים העיקריים אתם רואים לפניכם. יותר מאוחר דאעש הסירו משמם את עיראק וסוריה, והם קוראים לעצמם המדינה האסלאמית, בהתאם לאידיאולוגיה שהם אמורים להיות החליפות הכוללת שאיננה מוגבלת בטריטוריה. אני לא אכנס כאן למעלליה וקורותיה של המדינה האסלאמית, אלא רק כמה מילים על אספקט מסוים באידיאולוגיה ובתיאולוגיה שלה שרלוונטי לנושא הערב. האידיאולוגיה הזאת והתיאולוגיה פורסמו כבר ב-2005, כשזרקאווי עוד היה בחיים, במסמך עם תמצית העקרונות. המסמך הזה נקרא "זו אמונתנו וזו דרכנו". הוא פורסם שוב בשינויים קלים 10 שנים יותר מאוחר, אחרי כל התהפוכות, אחרי שהוכרזה החליפות, אחרי שזרקאווי כבר לא היה בחיים, כמעט מסמך זהה. המסמך הזה קודם כל יש הגדרה מי לנו ומי לצרינו, וזוהי ההגדרה. לתנועה יכול להיות שייך כל מי שמאמין באופן מוחלט במונותאיזם ובשליחות של הנביא מוחמד, וממלא את כל הדרישות הנובעות מכך. לכאורה זה נראה ברור לגמרי, מיד נראה שלא כך הדבר, ונראה איך זה מתקשר לניצוץ פסילים. הדרישות הנובעות מכך מפורטות במסמך, כולן מבוססות על האסלאם הקלאסי. בדיוק משום כך הן לא תמיד חד משמעיות, כי לכל דבר יש פרשנויות, אפילו למונותאיזם. אחד הדברים ה... נתונים בוויכוח בעצם מהמאות הראשונות לאסלאם זה התפיסה של המונותאיזם. ברור, יש האל רק אחד, לא בזה העניין. העניין הוא מי הוא ומה הוא, האם אפשר לתאר אותו, איך אפשר לתאר אותו, וכיוצא באלה. ואני אתן שתי דוגמאות. למשל, איך להבין את הביטויים בקוראן, אללה רואה או אללה שומע. הרי אלה ביטויים שמדמים את אללה לבני האדם, לכן הם פוגעים במונותאיזם. אז היו הוגים שהסבירו שמדובר בדימוי, אללה לא באמת שומע, המציאו כל מיני נוסחאות כדי להסביר את התארים האלה. אחרים סרבו להפעיל היגיון אנושי בעניין הזה וגם בעניינים אחרים, ודרשו להאמין באופן מוחלט וללא שאלות במה שכתוב בקוראן. כל הזרמים באסלאם כמובן מאמינים בזה שאללה הוא אחד. אבל יש הדורשים אמונה מושכלת והסברים לכל מיני קשיים שהכתובים מעוררים, ויש הדורשים אמונה ללא שאלות. דאעש דבקים בדרך השנייה, וזו הדרך המאפיינת את הטהרנים ואת מי שמכונים פונדמנטליסטים. יש תופעות ודוקטרינות שמקובלות על מוסלמים רבים, והטהרנים רואים אותן כפגיעה במונותאיזם, וכאן הדוגמה השנייה. ביקור בקברי קדושים. ביקור בקברי קדושים נחשב בעיני הטהרנים פגיעה במונותאיזם, כי המבקר בדרך כלל מפנה בקשה אל הקדוש. אם הוא מפנה בקשה אל הקדוש, משמע הוא מאמין ביכולותיו של הקדוש, והרי חובה להאמין רק ביכולותיו של אללה. לכן אותם טהרנים אוסרים
ביקור בקברי קדושים ופנייה לתיווך של קדושים בינם לבין אללה. לעוד דוגמה בעצם, מי שמאמין שהאדם יוצר את פעולותיו בעצמו, פוגע בשלמות המונותאיזם לפי האסכולה הזאת, כי מי שיוצר את כל המעשים, כל דבר, גם את מעשי האדם, הוא אללה. מה נעשה עם השאלה כיצד אדם אחראי למעשיו, אם אללה בורא את מעשיו? על זה אין עונים. כך נזהרים הטהרנים האלה מכל דבר שעלול להתפרש כפוגע במונותאיזם המוחלט, במחשבה ובמעשה. וכאן אני חוזרת לנושא של הערב, שהוא מאוד בולט. ברור שכל פסל וכל תמונה הם בגדר חילול של המונותאיזם. על זה נוסיף את העמדה האסלאמית הכללית, לא רק הטהרנית, כלפי דתות ותרבויות אחרות. בשתי מילים, כולן כפירה.